A bow hook, bow hook, bow push. Oh yeah. To take these ones. And then take the foot. And it would bring you the sea. Is that the other hat? היי, זה לא עשה, רגע, רגע, רגע. איפה הוא ירה עלינו? איפה הוא ירה עלינו? לא יודע, אבל שנייה, אני... ננסה לשתול פה זה. לא, אני מחפש אותה. העץ למעלה נראה לי. Yeah. כמו החייזרים שהיה פעם, זה...